תודה רבה, אלון, וערב טוב. טוב, אני ופרופסור מנליק לא תיאמנו את הנאומים שלנו, אז אני באמת באתי לספר לכם קצת על הקתדרה. אז קודם כל, פרופסור אוריאל רייכמן, פרופסור רפי מלניק, משפחת שרון, עמרי וגלעד, ותיקי הצנחנים, אורחים נכבדים, אני שמח לברך אתכם כאן באירוע חגיגי זה, שבו אנו משיקים קתדרה חדשה, קתדרת מנהיגות לאומית ומחשבה צבאית על שם ראש הממשלה ה-11 אריאל שרון, כאן בבית ספר לאודה לממשל, דיפלומטיה ואסטרטגיה, באוניברסיטת רייכמן. רק כדי עוד פעם להדגיש את המטרה של הקתדרה היא בעצם לשמש כאכסניה מחקרית, כפי שפרופסור מנליק אמר, אכסניה מחקרית אקדמית וציבורית לעשייה בתחום המנהיגות הלאומית, המחשבה וההיסטוריה הצבאית בישראל, והיא תעסוק בין היתר בניתוח ומחקר של המבצעים הצבאיים בישראל ובאירועים הרבים בהם הייתה לראש הממשלה אריאל שרון מעורבות. אני רוצה באמת רק לנצל את הבמה כדי להודות למספר אנשים שהם שיתפו פעולה עם בית ספר לאודר לממשל, במיוחד בחודשים האחרונים. ברצוני להודות קודם כל למשפחת שרון, לגלעד ולעומרי. לוותיקי הצנחנים, שבאמת היה לי כזה כבוד גדול היום לפגוש אותם אישית, אחרי שאני פגשתי אותם בזום פעם אחת, תודה לכם. תודה על היוזמה. לאריק, כמובן, לעמותת אריאל שרון, למנהיגות על היוזמה להקים קתדרת אריאל שרון אצלנו בבית הספר ובאוניברסיטת רייכמן, ולשיתוף הפעולה הבאמת הדוק במיוחד בחודשים האחרונים. אני רוצה להודות למספר אנשים שעסקו בצורה מסורה ונחושה כדי לקיים את המטרה הזאת. אז קודם כל גלעד שרון, לגברת מירב קטריאל שטרקר, חמוטל רון, עורך דין יורם רבד, שלום תורג'מן, האלוף משה קפלינסקי, ששמש כיושב ראש הקתדרה הראשון, תודה ושיהיה לך המון בהצלחה. ובבית ספר לאודה לממשל אני רוצה, ברצוני להודות לאריאלה אזולאי, רויטל כץ, דפנה זרעי שהיום, השבוע היא בעצם מסיימת את התפקיד שלה כמנהלת אירועים בבינתחומי, והיא עוברת לגרמניה. וכמובן, last but not least, פרופסור אוריאל רייכמן ופרופסור רפי מלניק, על החזון שלכם ועל המאמצים הרבים ליצור את השיתוף הפעולה המיוחד הזה. תודה רבה. אני מאחל לכל העוסקים במלאכה, בהצלחה רבה, תודה.